עשרה בטבת הראו את אבותינו כמה דברים שקרו, כמובן גם דברים שהראו בשמונה בטבת ובתשעה בטבת ובחמישה בטבת. אני רוצה, בכל הדברים בחרתי להתייחס היום ליום הקדיש הכללי. עשרה בטבת היא תקנה שקדמה לכ"ז ניסן, כ"ז ניסן, מה שקוראים יום השואה, יחסית מאוחר, שבע שנים אחרי קום המדינה. כבר בתחילת ימי המדינה קבעה הרבנות את יום עשרה בטבת. כ"ז ניסן נקבע למעשה יותר כיום הגבורה, קוראים לזה אז יום השואה והגבורה, ובעזרת איזושהי קומבינה, זה יום שהזכיר את יום פרוץ מרד גטו ורשה, גם היה ערב פסח, אבל בתאריך הנוצרי יצא בדיוק באותה שנה, 19 באפריל, נקבע כ"ז ניסן, שהצטננה כל המוטיבציה לדבר בעיקר על הגבורה, לא התביישו במה שקרה שם באירופה בטבח, ויהודים שם עברו כצאן לטבח ורצו לדבר דווקא על הגבורה, אז הוא הפך ליום השואה. עצם קביעתו, בגלל יום הגבורה הייתה לדעתי מעשה לא נכון, הייתה גם בעיה הלכתית, כי היא קטנה יותר, שקבעו יום אבל בניסן. בדיעבד שם נוצרה זיקה ליום הזיכרון ויום העצמאות, והקשר בין יום ההשמדה והחורבן באירופה ליום העצמאות הוא קשר אמיתי ונכון. אבל אז גם צמחה איזושהי אמירה, אני פחות אוהב אותה, שמה שהצדיק את הכרזת העצמאות היה חורבן של והשמדה של יהדות אירופה, ולימים יד ושם החליף את הר הרצל. בתור הצדקה להקמת המדינה, את הר הרצל שהחליף את הר המוריה. אני אישית לא חושב שנכון להחליף את ההחלטה הראשונה והנכונה של הרבנות ולהפוך אותה לסקופה הנדרשת להחלטה החילונית שהייתה העניין הזה. שוב, הקשר בין כ"ז בניסן ליום הזיכרון ויום העצמאות יקר גם לי, אבל חשוב לי להדגיש גם את עשרה בטבת כיום הקדיש הכללי. אני רוצה קצת לדבר על זה. יום עשרה בטבת לא נקבע כיום זיכרון. הוא נקבע כיום של קדיש. הזיכרון זה סוג מסוים של מלחמה במוות. השכחה היא סוג של מוות. אדם שנפטר כשהוא קיים בליבם של אנשים, אז לדבר הזה גם כן ניתן לקרוא קיום. המת הוא מת, הוא לא חש והוא לא מרגיש, אבל אם מישהו אחר חש ומרגיש בשבילו, אז יש בזה איזה סוג של חיים. הזיכרון הוא צורך שלנו וצורך נכון ואמיתי להילחם במשמעות של המוות כחידלון, כאיפוס, כדבר שאיננו קיים. גם הקדיש. זה סוג של מלחמה במוות כחידלון. ויש בו אמירה, אבל אמירה מסוג אחר. מרכז כובדו של הקדיש הוא אמירה של יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יש כאן איזושהי הצהרה שיש לא רק עלם, אלא יש גם עלמי עלמיה. ושהקדוש ברוך הוא, כשם שהוא קיים כאן, הוא קיים גם בעולמות נוספים. ואדם שנפטר הוא לא אדם שעבר מן העולמות, הוא לא אדם שהתאפס, הוא לא אדם שהושמד, הוא עבר לעולם אחר, למה שאנחנו קוראים לעולם שקולותו. והאמירה הזאת, הקדוש ברוך הוא קיים כאן, הוא קיים גם שם. ואם אנחנו מברכים כאן את הקדוש ברוך הוא, אז הוא מברך לעלם ולעלמי עלמיה, הוא מבורך גם שם. לכאורה עומד בסתירה לפסוק, לא המתים יהללויה ולא כל יורדי דומה, ואנחנו נברך יה.
אבל יש גם ברכת הקדוש ברוך הוא קיימת גם בעולמות אחרים. וזוהי דרך של התמודדות עם המוות, דרך התמודדות נכונה, אמיתית, חשובה, על הקבר ועל המוות ועל זיכרון המוות. אנחנו אומרים קדיש. יש לנו אמונה גמורה שקיים עולם נוסף, והקדוש ברוך הוא נמצא גם שם. אם לא היה תלוי בי, ואני אומר הרבה פעמים טוב שדברים לא תלויים בי, כל הישיבה הייתה עומדת ואומרת קדיש. האירוע והמשמעות שלו חשובים בעיניי מהמנהג שאנשים שיש להם הורים אינם אומרים קדיש. והיה בתור חריג, כל המאורע הזה הוא מאורע חריג, אני חושב שזה מה שהיה צריך לעשות. אבל עצם אמירת הקדיש, מעבר לאמונה החשובה שלנו, שהאנשים האלה ממשיכים וקיימים, קיימים בעולם אחר. יש לכך משמעויות רבות. משמעות שמאוד התחבבה על אנשי דורנו. אמנם נאמרה על מוות אחר, אבל בסופו של דבר התברגה בעיקר על הדבר הזה. היא אותה אגדה שהביא שי עגנון. כשמדבר על הרוגי ארץ ישראל. וכך הוא כותב, מלך בשר ודם שיוצא למלחמה על אויביו, מוציא חילותיו להרוג ולהיהרג. ספק אוהב את חילותיו, ספק אין אוהב את חילותיו. ספק הם חשובים בעיניו, ספק אינם חשובים בעיניו. ואפילו חשובים בעיניו, חשובים בעיניו כמתים, שכל היוצא למלחמה, מלאך המוות, כרוך בעקבותיו ומתלווה לו להורגו. אני אדלג קצת, אבל מלכנו, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, מלך חפץ בחיים. אוהב שלום ורודף שלום, ואוהב את ישראל עמו, ובחר בנו מכל העמים. לא מפני שאנו מרובים חשק השם בנו, כי אנחנו המעט מכל העמים. מתוך אהבתו שאוהב אותנו ואנו המעטים, וכולי, חשובים לפניו כלגיון שלם, אני שוב אדלק. ואז הוא אומר, נפקד חס ושלום אחד מישראל, והפחד בלגיונותיו של המלך, ובה תשוט כוח כביכול, במלכותו יתברך. שמלכותו חסרה לגיון אחד מלגיונותיו, ונתמעתה חס ושלום גדולתו יתברך. לפיכך אנחנו מתפללים ואומרים אחר כל מת מישראל יתגדל ויתקדש מרבה. יגדל כוח השם ולא יביא תשוט כוח לפניו יתברך ויתקדש בעולמות שברא כרצונו. ולא נפחד על עצמנו, אלא מהדר גאון קדושתו יתעלה וכולי וכולי, לא אקרא את כל הדברים. הוא אומר, אם כך אנו מתפללים על כל אדם שנת, קל וחומר על אחינו ואחיותינו, הנאהבים והנעימים, בני ציון היקרים. כאן הוא מדבר על הרוגי ארץ ישראל, שנשפך דמם על כבוד שמו יתברך, על עמו ועל ארצו ועל נחלתו. והולך הוא מפרש את כל הקדיש, והאמירה הזאת התחבבה על בני דורנו, צורך לומר קדיש, כיוון שבא כביכול תשוט כוח לפניו. במותם של כל כך הרבה מבנם. הייתי מעדיף להגיד את הדברים ברוח הזאת, אבל בדרך שונה מעט. ולדבר לא על תשוט כוח שיש לפניו יתברך כביכול, מחמת מות בנם, ועל חילול השם הגדול, הגדול חילול השם שמעולם, מיום שנברא העולם, לא קם כמותו. מיום השמדת יהודי אירופה. איזה חילול השם, הקדוש ברוך הוא, איך שמר על עמו בימים האלה. יש תשובות לכל השאלות, אבל שאלת שתיקת האלוהים שעלתה פעם אחר פעם אחר פעם, חילול השם הגדול, שהביא לכך, שיש צורך לומר קדיש כדי לקדש את שמו יתברך. מי שיתנה לי יודע, מה היה קורה לאמונה בקדוש ברוך הוא? אילו חלילה לא קמה המדינה זמן קצר מאוד אחרי הדבר הזה. וקידוש השם הגדול בקומה של מדינת ישראל ובעובדה שהעם הזה שנמצא כבר בתוך הקבר עלה מקברותיכם עמי, עלה וקם לתחייה מחדש במדינת ישראל. אבל עדיין חילול השם הגדול שהיה שם שדורש אמירה, תתגדל ותתקדש, שמי רבה והצורך שלנו לקדש את שמו. צורך לקדש את השם,
כמשהו שקשור במוות, קיים בגנים שלנו. דברים האלה קשורים גם בתפילה שאנחנו עומדים בבוקר. מי שאומר, אני נוהג לומר, שכנו שאנחנו משכימים ומערבים, ער הבוקר בכל יום, כן, ואומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אתה הוא עוד שלא נברא העולם, אתה הוא שנברא העולם, אתה הוא בעולם הזה, אתה הוא לעולם הבא. קדש את שמך מקדשי שמך וקדש את שמך בעולמך. ושועתך תרים ותרביע קרננו, ברוך אתה השם, מקדש את שמך ברבים. ברכה שככל הנראה נתקנה בימי הביניים, על מוות, על קידוש, שמו יתברך. מעשה הצלב באירועים אחרים. שאנשים אמרו, רגע לפני מותם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, המהדרים הוסיפו, מי שיכול היה, הוסיף גם את ואהבת את השם אלוקיך. וקריאת שמע, שנזכרה בעיקר על מוות, על קידוש השם, זה הקדיש, שכן של קריאת שמע. אנחנו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, התרגום הארמי של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד זה יהי שמי רבה מברק לעלם ולעלמי עלמיה. מי שלא מאמין לי שיסתכל בתרגום יונתן בפרשת השבוע שהייתה לנו בפרשת השבוע שלנו, כן? השבטים אומרים שמע ישראל השם נקנו השם אחד, ויעקב עונה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. תרגום ירושלמי שמוכנה בטעות תרגום יונתן אומר יהי שמי רבה מברק לעלם ולעלמי עלמיה. וקידוש השם איפשהו התברג לנו עם המוות בגלל חילול השם הגדול שהיה שם גם במסעי הצלב וגם בכל אותם מקומות שיהודים היו צריכים לקדש את השם ומתו בצורה כל כך קשה, כל כך מחבירה, מתו על קידוש השמו. היה צורך לקדש את השם בעצם האמירה היהודי שהקדוש ברוך הוא נותן ממנו את חייו והוא אומר אכן שמו קדוש. והדבר הזה שבא לידי ביטוי כל כך הרבה ומה שקרה באירופה לפני 75 שנים פלוס מינוס. את הביטוי לחילול השם הזה ולצורך לקדש אותו, אחד הביטויים הקולעים ביותר שמצאתי לזה, ראיתי בספר, ספר טוב מאוד, לאחרונה עסקתי קצת, כתבתי, סיימתי לכתוב ספר על ספר איוב, ועיינתי בכמה דברים ונתן לי לספר הזה הרב משה, ועיינתי בו ובאמת כמה דברים מצאתי כאן יפים מאוד, ואני רוצה להחליף אתכם כמה חוויות מכאן. ספרו, ספר לגבי עולם שבור של יונתן זקס, באמת איש גדול, והוא מצטט כאן משהו מהרבי מקלויזנבורג, רבי קוטיאל יהודה הלברשטיין, שאומר, הנס הגדול ביותר הוא שאנחנו ניצולי השואה אחרי כל מה שראינו ואחרי כל מה שעברנו עדיין מאמינים ובוטחים בהשם יתברך. רבותיי, זה נס כל הניסים, הנס הכי גדול שנעשה אי פעם. היכולת להאמין אחרי מה שקרה שם, להאמין בקיומו של הקדוש ברוך הוא בהשגחתו, הוא מגדיר את זה כנס. אבל שוב, אנחנו לא פטורים מהעבודה. ומהעבודה ומהצורך לקדש את שמו שהתברא אחרי חילול השם הגדול שהיה שם, שאנחנו צריכים לקדש ולעמוד ולהכריז בפה מלא, יתגדל ויתקדש שמינו. יהי שמי רבה מברך, לומר את זה הכי גדול. אנחנו נחזור לדברים של הרבי מקלויזנבורג. איזשהו כיוון, איזשהו פשר לדברים שקרו, נכתב על זה כבר הרבה. אני רוצה לומר את אחד הדברים שנכתבו, שמדבר אליי באופן מוזר, מדבר אליי אולי יותר מדברים אחרים. על השאלה הגדולה של הפשר, של הפשר במסגרת האמונה שלנו עם הקדוש ברוך הוא, לדברים שקרו, יהיה מוזר ביניכם שאני מקריא את הדברים, משהו שמדבר אליי בצורה פנימית. שירו של נתן אלתרמן, מכל העמים,
לא אקריא את כל השיר, רק את הבתים שנוגעים לעניין שלנו, מתחיל בבית המפורסם, בבכות ילדינו ובצל גרדומים, את חימת העולם לא שמענו, כי אתה וחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו. אחר כך מתפלמס שם עם האפיפיור, עם כל מיני דברים שאני לא רוצה אפילו להקריא כאן. אני עובר לבתים האחרונים, מדבר על הילדים. עיניהם מדברות עוד דברים אחדים, מדבר על הילדים שנפלו שם. אלוהי האבות, ידענו, שאתה וחרתנו מכל הילדים, אהבת אותנו ורצית בנו. שאתה וחרתנו מכל הילדים להרג מול כיסא כבודך. ואתה את דמנו אוסף בחדים, כי אין לו אוסף אחר מלבדך. ואתה מריחו כמו ריח פרחים, ואתה מלקטו במטפחת את הדם, ואתה תבקשנו מידי הרוצחים ומידי השותקים גם יחד. הסתירה הגדולה שקיימת בתוך השיר, שמחייבת פרשנות, וכל אחד נותן כמובן את הפרשנות האישית שלו, וגם אני, המשורר כאן איננו מפרש, וניתן לפרש את זה להרבה עוד. איך כל הסבל הנורא הזה, והכל בנימוק שהוא חוזר עליו פעם אחר פעם, כי אתה וחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו. יש כאן כמה רמזים, שיש סבל בעולם, ומי שנבחר לשאת את הסבל, הוא העם שהקדוש ברוך הוא בחר. משל, למה הדבר דומה? גם מי שהולך לצבא, אומר סבל. טירונות, תקופת האימונים, הן תקופות קשות, תקופות אפילו קשות מאוד. וככל שיחידה מובחרת יותר, כך הסבל גדול יותר. שבתי פעם, יש לי כאן חבר טוב מאלון שבוק, שבוגר השייטת, אחת היחידות הטובות, בוגר השייטת, תאר לי לפרטי פרטים, שבוע שבי שהם אוכלים, כלומר כאילו שבי, מכות שמכניסים להם מכות רצח, פשוט כדי להרגיל אותם לדעת לסבול ולשתוק, הוא אמר שבשלב מסוים הוא לא ידע אם זה אמיתי או לא. אבל אתה יושב וחושב על השבוע הזה ועל מכות רצח, פשוט מתאר סבל שקשה לתאר, שהם עוברים במשך שבוע שלם. אמר, הוא לא ידע איפה הוא נמצא. אתה מגלה מכות וסבל של ממש של אתה וחרתנו מכל היחידות. בואו נגיד כך, של היחידה הטובה ביותר. ואלתרמן מדבר על הדבר הזה גם כן כאן. מהי המשמעות של הסבל הזה, שעם ישראל כעם בחירה נועד לשאת על שכמו, נועד לשאת על הכתפיים שלו, בצורה היותר אכזרית שאלתרמן מתאר את זה כאן, לא רק שאתה בחרתנו מכל העמים, אלא שאתה בחרתנו מכל הילדים להרג מול כיסא כבודך, קרוב למיליון וחצי ילדים שנרצחו באשמתם. מהי משמעות הסבל הזה, לשאת את הסבל הזה, שהדבר הזה ניתן לעם הנבחר? בסגנון שלו ובדרך שלו, בלי קשר לאלתרמן ובלי קשר לשאלה הזאת, אני אומר, מתאר את זה הרב זקס בספרו, באמת ספר נפלא, אני קראתי אותו, הייתי ממש מרותק לכל מילה, אדם שלא הייתי מודע, ידעתי שקיים, הרב יונתן זקס, לא ידעתי יותר מדי, אבל באמת אני חושב אדם גדול. והוא מדבר כאן על האדמור מקלויזנבורג, ואחרי שהוא כותב את המשפטים הנוראים האלה שקראנו ממנו, הוא כותב, כשאני מתבונן בתמונתו אני רואה קדוש חסידי, אחד מאותם מנהיגים שהיהדות הניפה בשפע מהמאה ה-18 ואילך, אדם בעל זקן לבן, ארוך, קפוטה, חיוך עדין, שכמו בא מהעולם הזה, ומהעולם הבא גם יחד. הוא מתאר וממשיך. אומר, הרבי מכן, שכן, אני מתבולה בתמונתו של הרבי יקותיאל הלברשטם, הרבי מקלויזנבורג, אשר שכל בשנות השואה את אשתו ואת 11 ילדיו. אני מתבולה בפניו של איוב. מעולם לא פגשתי. הייתי רוצה לשאול אותו. מאין באו אליו החיוך ומאור הפנים?
הפנים, אלא שראה מה שראה ושאיבד מה שאיבד. לא פגשתי, אבל ראיתי את אשר בנה. האדמו"ר מקלויזנבורג בנה את בית חולים לנדיאגו בנתניה. לאחר שניצל מהשואה, גמר הוא אומר להקדיש את עצמו להצלת חיים. בתום שנים רבות של תכנון הוא יצר את בית החולים, מהטובים שבישראל. כל הדברים שהיו חשובים לו מגולמים בעקרונות היסוד שקבע ללנדיאדו. נאמר בהם שבית החולים יהיה מוסד דתי, הפועל על פי ההלכה, הספוג ברוח היהדות. הוכרז שהוא נוהג לכל בני האדם באשר הם. ממשיך, תיאור גדול, נקצר כרגע. ממשיך, הוא מספר על בית חולים ללנדיאדו. מרחק קילומטר אחד מבית החולים נמצא מלון פארק. בליל פסח תשס"ב ישבו אורחי המלון בחדר אוכל ועמדו לוקבת ליל הסדר העתיק מכל הטקסים שעדיין נהוגים בעולם, שבו זוכרים היהודים את צאתם ממצרים ומודים לאלוהים על ומודים לאלוהים על חירותם, אלא שמחבל מתאבד נכנס אז למקום והתפוצץ, רצח 30 אנשים, פצע מאות אחרים. כשביקרתי שם לאחר כמה חודשים, סכינים ומזלגות שהועפו בכוח העדף של הפיצוץ עוד היו תקועים בתקרה שמעליי. זאת הייתה אחת התקפות החמורות מבחינת מספר ההרוגים, אבל גם של הציניות האכזרית שבתזמונה. הרופאים והאחיות של לניאדו, שצברו כבר מומחיות בטיפול בקורבנות טרור, היו רובם בבתיהם, ועמדו אף הם לחוג את הסדר. בתוך דקות ספורות הגיעו כולם לבית החולים. הפצועים הוחשו לחדרי הניתוח, המהירות הייתה גורם קריטי. חייהם של רבים ניצלו בזכותם. ממשיך ומתאר. כשהוא מדבר על אדם, פליט, שואה, האדמו"ר מקלויזנבורג, שגמר אומר בחייו להקדיש את חייו להצלת חיים דווקא בגלל מה שעבר, וזה התרגום שהוא נתן לספר שלו. הוא ממשיך ומתאר כאן בספר. ואומר את הרבי מקלויזנבורג לא פגשתי אף פעם, אך פגשתי את הרבי מלובביץ', הרב מנחם מנדל שטרנהל. מתאר כאן כמה וכמה דברים. הוא אומר, הרבי, כך למדתי, עמד אז, זה היה מיד אחרי מלחמת ששת הימים, עמד בראש חסידות קטנה יחסית ששמה חב"ד. תנועה ידועה בנטייתה אל הרגש של עבודת השם בשמחה. הרבי מנחם מנדל שטרנהל, שהוביל את התנועה מאז תשי"א, עשה מעשה חסר תקדים. חסידויות הן בדרך כלל קבוצות סגורות. החיות בנתק חלקי מכלל החברה ומיהודים אחרים ומקיימות חיי קהילה עשירים מי שלהם. כבר בראשית כהונתו החליט הרבי לשלוח שליחים לקמפוסים באוניברסיטה, לקהולות קטנות ברחבי אמריקה. הוא יזם סדרה של מבצעי שטח. חסידיו החליט יצאו למרכזי עסקים, לבתי חולים, לשדות תעופה, יחפשו שם יהודים, ישכנעו אותם לקיים מצווה מסוימת, להניח תפילין או להדליק נרות שבת. עם הזמן נרחיב את רשת השליחים אל מחוץ לאמריקה, עד ששליחיו נמצאו כמעט בכל קהילה יהודית על פני כדור הארץ. בגלל זה בקהילות שמעולם לא ביקר בהם רב. עד שנפטר הגיעה השפעתו של הרבי מלובביץ' על העולם היהודי לממדים שאין דומה להם. רבים וחסידיו היו משוכנעים שהוא המשיך. תהיתי, מה הניר אותו לעשות דבר שאף רב לא עשה לפניו? לערוך, סליחה על המילה שהוא משתמש בה כאן, לערוך מיסיון יהודי בקרב יהודי. המונח נוצרי מיסיון הכרחי כאן, שכן הרבי מלובביץ' החל במפעלו, פה אני קצת מסתייג אבל לא חשוב, החל במפעלו לא הייתה לו מקבילה עברית. עד אז, ממילא אמורתו אין מילה יהודית לזה. עד אז יהודים לא ניהלו במצעי הסברה, לא שלחו שליחים, לא העבירו מסרים בהיקף עולמי. היו מטיפים נודדים, מתאר את הרב משה מקוצי, שנסע ברחבי צפת שכנע יהודים להקפיד יותר במצוות, אבל לא בשום דבר בסדר הגודל הזה. והוא אומר, ומסיק ומוכיח, עלה בדעתי שמפעלו של הרבי יש משהו גואל. המחשבה התנסחה אצלי במשפט שכדומה סיכם את מה שהרבי ביקש לעשות. בשנות השואה היהודים יצודו על ידי שנאה. הרבי ביקש לחפש אותם באהבה. שום דבר לא ישיב לאחור רצח עם.
אך יש דבר שיכול לעזור לעיבוי פיציהם של הניצולים. הצורר ניסה לכבות את השלהבת היהודית. הרבי, במאבקו בו, ניסה במאמץ מרוכז, לא פחות, להצית אותם מחדש. זאת עוד דוגמה. הביא כאן עשור דוגמאות. ואנחנו לא נוכל להביא את כולם. איך אנשים לקחו מנוף מהחורבן כדי לבנות משהו מחדש יותר טוב, שאילולא החורבן לא היה נבנה. וזה נתן להם את הטעם של החיים שלהם אחרי החורבן הגדול שקרה, איך להילחם בחורבן הזה. בדיעבד, באמצעות בניין חדש של כל הדברים האלה. התיאורים פה בשביל השם. ויש פה רבים, תאר ג'ינה טרגל, כן, בציורתה נשלחה למחנות פלאשו, אושוויץ, ברגן, בלזן, בזה אחר זה, ראתה כיצד יורים באחותה ובגיסה. בפלאשו פגשה את אמון גייט, טיפוס הזכור לרע מהסרט רשימן שינדלר, שנהג לראות באנשים בשם שעשוע. עבדו לה רבים מבני משפחתה. סבור שבא כתבה איזה ספר, ונערה נוצריה, כותבת לה על הספר הזה, אני לא אקרא את התוכן של הספר שמופיע כאן. תודה לך שגרמת לי להבין שהשטויות שאני מתלוננת עליהן בחיי הן שטויות. גרמת לי להעריך בראשונה בחיי את החופש שיש לי. אף פעם לא חשבתי איזה מזל יש לי שאני יכולה לפתוח חלון, לאכול אוכל חם, לישון במיטה נוחה בלילה, להיות עם אנשים שאני אוהבת. אלו דברים מיוחדים שמעכשיו הלאה נעשה להעריך. אישה שניסתה לחנך אנשים מפעם לפעם, להעריך מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בחיים, גם לפעמים נראה שאלה דברים לא טובים לעומת מה שהיה אצל אנשים אחרים, הקדישה לזה את כל חייה. אינני יכול שלא לקרוא כאן את ההמשך, אבל אני רוצה לצטט משהו שהוא מביא גם מהרב סולובייצ'יק, ציטוט דעתי מאוד מאוד חשוב. יש תופעה שתחילתה חטא ועוון, וסופה מצוות ומעשים טובים, וכן להפך. העתיד משנה את מגמות העבר ומדיון. איננו יכולים להחזיר למתים את חייהם, אבל זכרם עשוי להוביל אותנו לחיינו שלנו. אנו יכולים לכתוב פרק חדש בסיפורם שיחבר אותו אל החיים. העתיד יכול ליצוק משמעות חדשה לעבר. העבר הכל כך שחור והכל כך אפל, וכשאתה מנסה מכוחו לקחת ולבנוף מנוף לחיים חדשים, להכיר את הקדוש ברוך הוא מחדש, זה נותן למפרע את כל המשמעות הגדולה. נקרא אולי עוד משהו. דניאל פרל, יהודי, על פי שמו רואים את זה, היה עיתונאי בוול סטריט ג'ורנל. כותב כאן למי שנת, נקרא בראשון שלי, תו של מלוואר, שימש כתב חוץ. שרת בלונדון, אחר כך בפריז, אחר כך במומבי. הגיע בסופו של דבר, דניאל מילא את חייו בכסף, יצא בספרות, ספורט, מוזיקה, היה כנר מכונה, בעל אמון עצום בבני אדם, הזדון היה כה רחוק ממנו, שהוא לא חשד בהימצאותו אצל אחרים. תכונה זו התגלתה אצלו כחולשה גורלית. בתשעים סמך ב' הוא נחטף בקראצ'י שבפקיסטן, שם שעה לצורך תחקיר עיתונאי. נותן פה את התאריך, בחורף נרצח באופן המבעית ביותר שאפשר לעלות על הדעת. שובב הסריטו את המעשה כולו, כיצד חתכו את גרונו וערפו את ראשו. לפני שרצחו אותו, הכריחו אותו לומר אל המצלמה, אבי יהודי, אמי יהודיה, אני יהודי. מה, להבין? שזו סיבה שבגללה חתכו את גרונו וערפו אותו. סיפור נורא, חילול השם שיש בדבר הזה, איך הקדוש ברוך שומר על פניו. הוא מתאר כאן בהמשך, לא רוצה להקריא יותר מדי שורות, את אביו יהודה, שלקח את הדבר הזה, היה אדם חילוני, לא היה לו שומר מצוות, המשפחה לא הייתה משפחה שומרת מצוות. ולקח את הסיפור הזה כמנוף. ללמד בכל העולם מהי זהות יהודית ומהי משמעותה של זהות יהודית. מהי המשמעות הגדולה, העמוקה, האמיתית של אני יהודי, של אבי יהודי, אמי יהודיה, אני יהודי. איך לקחת את זה כמנוף ללמד זהות יהודית?
משהו קצת להבין מחדש, מה זה שאתה וחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו. הקדוש ברוך הוא לקח עם שיישא את הסמל הזה כדי לדעת להפוך אותו למנוף. מנוף שכולו התגדל והתקדש מאלו. אבל דילגתי על פסקה חשובה שאני רוצה כאן לחזור אליה. והוא כתב את זה כאן, בספר שלו, פסקה שאני חייב לקרוא, כי היא נוגעת לכולנו ולכל אחד מאיתנו במישרין באופן אישי לחלוטין. וכך הוא כותב, את יוני ג'סלר, תלמיד שלנו, כאן, מהישיבה הזאת, השם יקום דמה. את יוני ג'סלר פגשתי בירושלים, שוב, חורף תשס"ב, הוא היה בן 19. בשנתו השנייה בישיבה. זאת הייתה פגישה עם קבוצה בת 300 סטודנטים ותלמידי ישיבה בריטים שלמדו בישראל. אך יוני בלט ביניהם כמנהיג. איש צעיר בעל איתנות שקטה, חוש הומור שמשך אליו אנשים והוציא מהם את המוטב שלהם. ידעתי על המוניטין שיצא לה בקהילה בגלזגו, שבה גדל. הוא היה שם למעין אגדה. הוא עבד עם נוער ועם קשישים, ניהל תפילות ילדים בבית הכנסת ולימד שם שיעורים. הפעיל את תנועת הנוער המקומית, התנדב לטהר מתים בחברה קדישא, במחברת שהחזיק כתב עקרונות שניחו אותו. לעולם אל תאמר, ודאי או כמובן, אל תשעמם אנשים בתלונות. הביא פה כמה דברים. כתלמיד מצטיין החליט להיות רופא, כבר הספיק להתקבל לבית הספר לרפואה, שאהב ללמוד תורה, החליט להקדיש את חייו להצלת חיים. כמו רבים אחרים בהיסטוריה היהודית, הוא ראה במקצוע הרפואה שליחות דתית. בעת שנסע באוטובוס קו 4 בתל אביב, נותן פה את התאריך, התפוצץ באוטובוס מחבל עם חגורת נפץ. 7 קילוגרמים של חומר נפץ, שקטלנותו הוגברה בעזרת תוספת ברגים ומסמדים. 6 נרצחו, 10 אחרים היו לנכים. יוני לקה במוות מוחי. הוא בא לבית חולים וקובר למכונת הנשמה. אני זוכר היטב את ההלם שאחז בקהילה שלנו כששמענו את החדשות. יוני היה דמות מופת לבני דורו בקהילה היהודית בבריטניה. הם עקבו גם קודם לכן, אחרי המתרחש בישראל, בתקופה ההיא בוצעו פיגועי התאבדות על בסיס יומי כמעט. אולם אנגלו אותו יום המאורות לא הגיעו כל כך קרוב לפתחם, לא היכו באדם שהכיר. עוד באותו אחר צהריים הגענו תפילה, אמירת פרקי תהילים, בחדר היה מלא אמירת תחוסה. יוני היה בטיפול נמרץ, אבל ידענו שאפסה תקווה. הוא טעה אחר כך רק בהתייעצות עם רב, אני לא מכיר את פרטי העניין. החליטו שאיבריו יצילו חיים, הם יתרמו את הכליות, הכבד, הטחול שלו להשתלה. מתאר איך לקחו את המוות כדי להציל איתו, כדי להוביל לחיים. שוב, אני חוזר לדברים שקראנו מקודם, שאתה וחרתנו מכל הילדים להרג מול כיסא כבודיך. ואתה את דמנו אוסף בחדים, כי אין לו אוסף מלבדיך. אתה בבכות ילדינו אלי גרדומים, שאתה וחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו. יש איזשהו מסע סבל בעולם. יש איזשהו קשר בין מבנה העולם לבין כך שדווקא בעקבות סבל. אנחנו יודעים לבנות עולם. יודעים לבנות עולם יותר טוב, יודעים להפיק לקחים, יודעים לעשות עם זה משהו. סבל ודברים כאלה יכולים גם להביא לדברים אחרים. אצל העם היהודי, כמו כל דבר, זה מביא בסופו של דבר לדברים טובים. הקדוש ברוך הוא בחר אותם, הקדוש ברוך הוא יגאל אותם, הקדוש ברוך הוא מדבר אליהם, אנחנו מדברים אליו. אתה וחרתנו מכל העמים אהבת אותנו ורצית בנו. ויש במחירה הזאת גם דברים קשים. דברים שאומר עמוס הנביא, רק אתכם ידעתם מכל משפחות האדמה. על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם.
אינני מדבר פה על פקידת הרבנות, אני מדבר פה על הכיוון, שהרב זקס מוביל אותנו אליו. איך בונים מתוך עולם שבור, איך בונים עולם חדש? איך נבנית וקמה מדינה שהיא אור לגויים בכל כך הרבה דברים, בכל כך הרבה דברים. לרדתי עכשיו מחוץ לארץ, יצאתי לדבר עם כמה אנשים באיזה הערצה מסתכלים על מדינת ישראל, קשה להאמין. הכרתי את יפן, פעם שנייה כבר שאני שם. והאסון שהיה בפוקושימה ליד סנדאי, לא הסכימו לקבל עזרה משום מדינה, היא מדינה באמת משוכללת מאוד, עם אנשים חכמים מאוד, יודעים לעזור לעצמם, לא הסכימו לקבל עזרה משום מדינה. רק מדינה אחת יוצאת מן הכלל, שהסכימו שתבנה שם בית חולים ושתביא את צמתי חילוץ ותסעת ותעשה שם את הדברים האלה. אתם יכולים לנחש לבד איזו מדינה. לא שקידשה את השם כל כך בהייתי ובמקומות אחרים. מדינת ישראל. איך בונים מהחורבן הזה? איך בונים דבר טוב? זוהי המשמעות הגדולה. והאמיתית, בסופו של דבר, של הקדיש, של הקדיש הכללי. של האמירה מכוח כל הדברים הנוראים האלה שקרו. שמקבלת רק משמעות. של יתגדל ויתקדש שמי רבה. של יהי שמי רבה מברך לעליו ולעלמי עלמיה, שזה הדבר שלנו. שוב, האמירה כל כך קשה הזאת, שאנחנו אומרים בבוקר, אשרינו שאנחנו משכינים ומערבים, ערב בבוקר פעמיים בכל יום ואומרים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מתחיל מאמירה תמימה, על קריאת שמע שאנחנו קוראים פעמיים ביום, וממשיך. לאתר עוד שלא נברא עליו, אתר הוא שנברא עליו. לאמירה של קדש את שמך על מקדישי שמך, וקדש את שמך בעולמך. ושל חתימת ברוך אתה השם מקדש את שמך ברבים. הברכה שנאמרה על ידי אנשים שנשרפו ושנרצחו ושנחנקו בימי הביניים. ולא יכלו להגיד שום דבר, ויכלו רק להגיד דבר אחד. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ברור שכבוד מלכותו לעולם ועד, שהקדוש ברוך הוא יראינו בנחמות עמו. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, תלמידי חכמים מרבים שלום ועולם שנאמר, כל בניי, תלמידי אדוני רב שלום בניי, אתה תגיע בניי, אתה לבנייך. שלום רב לאהבי תורתך, ואין למה מכשול. שלום וחילך, שעבר בהם עד הרבה בנותיי. אני חי וחי. מה לא מקשב כולי? ומה אני עוז למה ייתן? אז אני אברך את עמו בשלום. גדל והתקדש שמי רבה. ועל מלכותי ירודי, ויחליך מלכותי בחיי חול, מיום וחול ומחיי דכל בית ישראל, בעגלה ומשמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה, וברך לעליו ולעלמי עליה. התברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמי דקודשה בריחו לילה ממכל ברכתה ושירתה ושברתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידו ועל כל תלמידי תלמידו ועל כל מן דעסקים בו ראיתה קדישתה דיבעתך קדישה הדנטי בכל אתר ואתר יהלה לנו לאון שלמה רבה, חינה וחזדה ורחמי וחיי הרחי ומזמר וחי ופרוקנה מן קודם עבורון דיבי שמיה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה ברחמיו שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.